בדיוק, זהו בלוסום גיים שמאבד את המאבק הזה לסורקין. סורקין גם רוצה לעשות עליו סל ועושה בקלות. רומן סורקין דאו שם במאבקים עם ווטרס, אלא פעם לא מאבקים נעימים. ודאו מוציא את האווירה ואת הנקודות. קריס דאו עם רבע ראשון גדול לספסל, דומיניק ווטרס עם שתי עבירות על הפרקט. נאור שרון משאיר את זה מצוין לאבי בן שימול. דאו נאבק שם על הריבאונד וזוכה בכדור. יופי של נחישות מקריס דאו, מוציא את העבירה וקולע סל. סורקין, איזה סל של רומן סורקין. צ'ובוביץ' מוצא את עצמו לבד לגמרי, לאומי מאחר, וצ'ובוביץ' עם עוד שתיים. וחוזר לבן שימול, מקפיץ את השומר שלו, מוציא לכהן, הנה השלשה של כהן, וזה נכנס. דאו, לסורקין השלוש, איזה משחק לרומן סורקין. שימול עם 10 שניות להתקפה הזאת, צ'ובוביץ' בא לחסום, וחוזר לסורקין. סורקין רוצה עוד שלשה, יש לו! רומן סורקין, דאו. נכנס פנימה, מוציא את זה לסורקין, שוב סורקין, וזה נכנס לסורקין.